Sure, also good. אני הסביבון שלך. אתה מדבר? כן, אני מדבר. איך זה יכול להיות? ככה זה בחנוכה. בוא, אני חייב לספר לך משהו. פעם שאלת את עצמך, למה כתוב עליי נון, ג', ה', שין, פ'? האמת שכן, אבל אף פעם לא הבנתי. נס גדול היה שם. שם? נס גדול היה שם. איפה זה שם? בארץ ישראל, בוא. מה? לפני שנים רבות, בארץ ישראל, חיו היהודים. היוונים שלטו על היהודים, והיוונים רצו שכל היהודים יהיו יוונים. הם גזרו עליהם גזרות קשות מאוד. יהודים אומללים, מהיום יש לי רשימה חדשה של גזירות. אסור ללמוד תורה, אסור לעשות ברית מילה. מי זה שם? אסור לקיים את המצוות, אסור לשמור שבת. מהיום לא יהיו יהודים, כולם יוונים. אוי לנו, מה נעשה? מה נעשה בלי לשמור חגים? בלי לשמור פסח? בלי לשמור שבת? מה נעשה בלי החגים האלה? מה נעשה? אבוי לנו, אבוי! איזה מלך רשע! איך הוא גזר עליהם את כל הגזרות האלה? לא לשמור שבת? איך אפשר? אני בשבת, אוהב לנוח, אוהב להציק לאחים שלי הקטנים. רגע! ואם יהיה בשבת בר מצווה, מה אני אעשה? איך אני לא אסתדר עם הסוכריות? לא, אין סיפור, אני לא הייתי עומדת בזה. כן, זה היה מאוד מאוד קשה. היוונים היו רשעים. הם נכנסו לבית המקדש, הם רצו לקחת את הכלים, להחריב את בית המקדש, לטמא אותו, להרוס אותו. אבל אז הגיע איש מיוחד. קראו לו מתתיהו. מתתיהו, מה? מתתיהו היה חשמונאי, הוא היה צדיק, והוא החליט שהוא מורד ביוונים. מי נשב אליי? מי להשם אליי, יהודים יקרים? אנחנו נצא ונילחם ביוונים. אנחנו נצא ונילחם ביוונים. אנחנו נלמד במערה, נברח למערה, נסתתר ונלמד תורה ונמשיך לחגוג את החגים היהודים ונתנהג כיהודים. בואו איתי. וכך מתתיהו סחף אחריו את כל היהודים. והוא הצליח? לא. לצערי מתתיהו היה זקן מדי. יותר זקן מהמלכה אליזבת. יש דבר כזה בכלל. תשמע, הוא לא יכל להילחם ביוונים, אז הוא קרא לחמשת בניו ואמר להם, אתם תלחמו ביוונים, אתם תמרדו. להילחם? גם אני רוצה! פייט! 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 היי! איזה כיף! כן! משהו כזה. יהודה המכבי נבחר להיות המנהיג של המרד. חיילים, מכבים, אנחנו עכשיו נצא להילחם ביוונים. אנחנו נראה להם מי אנחנו, העם היהודי. אנחנו נראה להם ונביס אותם ונהיה חופשיים ונוכל לשמור שבת ונוכל להמשיך ללמוד תורה ולקיים את החגים ואת המצוות שלנו. מוכנים? מלחמה!
המנורה. מה הם עשו? יונתן המכבי וכל היהודים התחילו לחפש. שמן זית! מישהו ראה שמן זית? שמן זית, טוב! תעזרו לי לחפש שמן זית! שמן זית בשביל להדליק את המנורה בבית המקדש! איפה שמן זית? איפה שמן זית? שמן זית! איפה? תעזרו לי, איפה שמן זית? אני מחפש את זה! איפה? תעזרו לי, איפה? אני לא שומע! איפה? שמן זית, אור! כאן שמן זית, אור! כדי להדליק את המנורה בבית המקדש! ועוד אני, יונתן הקטן, אני מצאתי! הבן של מתתיהו, מי היה מאמין שאני אמצא את זה? בטח זה ממש כבד, בטח יש המון שמן בפנים! וואי, כמה שאני מתרגש! אתם מתרגשים? אני מתרגש! מה זה? זה כלום שמן! מה זה? אין כלום! השמן יספיק רק ליום אחד! מה נעשה? הוא יספיק רק ליום אחד, מה נעשה? בואי לנו! וזה באמת מה שקרה. היה כל כך קצת שמן שהספיק רק ליום אחד. אבל השם עשה נס גדול. השמן לא הספיק ליום אחד, אלא הספיק ל8 ימים. שאני רואה שלמדת משהו. הבנתי! רגע, אבל יש לי עוד כמה שאלות שעוד לא הבנתי. עוד שאלות, מה עכשיו? למה בחנוכה צריך לאכול סופגניות ולביבות? סופגניות, לביבות, שמן, כל הזמן שמן, ותראו איך אני נראה. ככה זה, נס פח השמן, אנחנו אוכלים שמן. עכשיו הכל ברור. שנייה, אבל יש לי עוד שאלה אחת קטנה. כן, תשאל. למה בחנוכה, כשמדליקים חנוכיה, צריך לשים אותה דווקא על ידי החלון? אנחנו רוצים שכולם ידעו, אנחנו רוצים לפרסם את הנס, אנחנו רוצים שכל אדם בעולם ידע מה קרה בחנוכה. עכשיו הכל מתחבר לי. איך אני אוהבת סיפור חנוכה. אני נהנה לשמוע אותו כל שנה מחדש. ובמיוחד, ממך זה. רגע, איך בכלל קוראים לך? אני סביבון, אתה יכול לקרוא לי איך שאתה רוצה. סבי? סבי סבבה. ממך סבי. competition. I just want to say our school is just so very lucky to have such wonderful Banot Sharut who put their heart and soul into our school.
staff who gave up their weekend to make this Sunday. A special thank you to Mora Daphna for coordinating today. It's been a very a special thank you to the children of Kita Vav for a wonderful shuk. And a special mention to someone at Kita Vav who's been volunteering last night and early this morning, Tamar Malachi. Thank you. So, today we've raised money for Neve Michael and for Emunah, and we're very proud to be associated as a school with Emunah, and we'll also be awarding special certificates from Emunah for the children who won the Chanukiah competition. However, they haven't been laminated yet because the names are not on the certificate. So you can come to me tomorrow for the certificate, and you'll be awarded with a certificate for winning the competition. There is also a small token of appreciation from the school for participating. So the first award was the Kosher Food Award, and that award was about focusing on our food of kashrut. And the third place goes to Josh, Jacob and Talia Taknak. And a special mention to the giraffe on their Chanukiah. For children, when you go home, I want you to ask your parents whether a giraffe is kosher. Quite a complicated question. Giraffe is on the Chanukiah. You'll have to learn about it. That's right. Right. Second place, Kosher Food Award, all to do with food, goes to two families, the Frankfurt and Hamburgers. And the first place Kosher Food Award, it was a very tall Chanukiah, and that went to Netanel and Meital Cohen. Special materials, we've had lots of special materials this year. Third place went to family Staffler together with Eliyahu Mercedes and Moshe Cohen. Second place special materials is going to be shared between the Friedmans and the Bermans. And first place special materials goes to Daniel, Debbie, Jonathan and David Cohen. Fantastic idea. And the first place for the 2015 Chanukiah competition goes to Mishpachat Binyamin.